קיוסקי הסואן, וכאן לידינו בניין המשרדים של אמוד אטריום. אנחנו כאן כדי לראות את פרויקט המשרדים שתוכנן והוצב על ידי סטודיו גלית בן זקן. חברת מיידסק סיפקה את מכלול הרעות לחלל האופן ספייס שלנו, עמדות עבודה ביבי של חברת טרנסטון. מה שמיוחד בעמדות ביבי, מעבר לכך שהן יפות ומוצבות עד לפרט הקטן ביותר, ושהן עמדות מודולריות בצורה יוצאת דופן, באופן הרכבתן ופירוקן היא פשוטה וקלה, כך שניתן בקלות לשנות את מיקומן בחלל. פה בחברת בית המדיה, בסיום ההתקנה של ריהוט סטיל קייס חברת מיידסק. מיידסק היא חברה צעירה ודינמית שקיימת 10 שנים בשוק. אנחנו מתמחים במתן פתרונות בחקר של סביבת עבודה. במיידסק אנחנו מאמינים שסביבת עבודה טובה משפיעה על התרבות הארגונית שלנו. מתן השירות של מיידסק נותן פתרון כולל לכל המשרד, החל ממחיצות רצפת תקרה, ריצוף, ריהוט משרדי, ריהוט פורמלי והפורמלי. יש לנו מגוון רב של מוצרים ואפשרויות אינסופיות. אנחנו מאמינים בשיתוף פעולה מלא עם הלקוחות שלנו, החל מתהליך יצירה של גיבוש רעיונות, מצגות, הדמיות, סרטוטים וכל מה שדרוש על מנת להגיע לפתרון הרצוי והמוצרים הסופיים שהלקוח רוצה. לאחר מכן יש לנו גם ליווי שלם עד מסירתו הסופי של הפרויקט.